איזה צדיקה את. טוב, יודעת למה את פה, כי את אמרת את המידה שהכי יש להם, הרחמים. ויודעת איזה מידה הכי צריך בעולם? מידת הביטחון. ביטחון זה בית. השם ישמור אותך. לא, אל תגידי ככה. למה? למה את אומרת ככה? לא, כפרה עלייך, את הכי יפה. לא אמרתי לאף. תקשיבי לי, כפרה, איך קוראים לך? עפתי משם ועברתי לאות פנצפייה. איך קוראים לך? אדל חנה. אדל חנה, כפרה עלייך. גיל 14.5, עברתי תאונה עם שתי אחיות שלי, זכרונם לברכה. אחת נפטרה במקום, אחת נפטרה אחרי כמה שעות ואני עפתי מהרכב. הטיסו אותי לבית חולים סורוקה. הייתי חודשיים, שלוש. מונשמת ומורדמת ושקמתי, העבירו אותי לשיר בתל השומר, הייתי שם שנה שלמה. אחרי שנה של שיקום, העבירו אותי לבית ספר מוריה פה בעתיקות. חנה, עודל, תקשיבי צדיקה שלי. קודם כל, שמעת את כל השיעור שלי? איך היה השיעור? כן? אז קודם כל, אני הכי שמח בעולם, יותר מאשר באתי לשמח את דודו ונטלי, ששימחתי אותך בשיעור. עכשיו תקשיבי. דיברתי בשיעור הזה בלי לדעת כל הסיפור שלך, ומה דיברתי? על להעריך את החיים, שהכל קורה בחיים, וצריך לדעת להעריך את החיים. ועכשיו שאני שומע שככה הושפלת, ככה ביזו אותך, ככה היכו אותך, ככה רמסו אותך, וגם עבר תאונה ואיבדת שתי אחיות, אז אני רוצה... תנו לה כפיים, תנו לה כפיים. אימאלה. את מבינה שכל השיעור הזה היה עלייך, בשבילך, שלמרות שקברת שתי אחיות, מה את מספרת לנו? נולדה לי, מה אמרת? נולדה לי אחות קטנה. את יודעת, אני דיברתי איתם פה אמונה, דיברתי איתם פה להעריך, דיברתי איתם פה על בית, על ברכה. אני דיברתי. את מקיימת. אני רק אמרתי במילים, עלייך זה במעשים. ואני רוצה להגיד לך משהו. את הילדה הכי מתוקה בעולם. את הילדה הכי טובה בעולם. בת כמה את? 19. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך לבעל טהור כמו הלב שלך. צדיק כמו הנשמה שלך. ושיהיה מתוק לא פחות ממך. וואלה, את רוצה לשמוע משהו? עשיתי את השבת היום, יודעת למה? כי עכשיו אני יודע שלשיחה שלי יכולים להגיד, קשה, לא קל. אני אומר להם, תקשיבו, לכו לאדל חנה מאשקלון. אדל חנה, שכנה של דודו ונטלי בטורי, לכו אליהם, תכירו אותה, תראו שמה שאמרתי בשיעור יש את זה הלכה למעשה. ועד כזו. מגיע לה כפיים. דודו ונטלי, אני אוהב אתכם. אני מודה לכם על הזכות.